לך, עכשיו אתה צריך לכתוב ספר להבין מה הוא אמר לך. עכשיו, כשאני מדבר איתך, זה הרי הכל משלים בכלל. כמה שאני מדבר איתך, אני לוקח איזה רעיון אינסופי, ומצמצם אותו לאיזה לבוש. עכשיו, כשאתה שומע, אתה בקושי גם שומע את הלבוש, אבל אתה לא מבין שיש מאחורה מהלך שלם. למה? אה? למה? למה לא מבין? למה אני לא מבין? זה שאלה באמת. למה אני, שאתה לוקח כזה שכל גדול, מלביש לי אותו בקטן, ואני מסוגל רק לקלוט מתוך 100 מילים שלך, רק 10 מילים. וכמו לשאול, למה ילד לא יודע לרוץ? תודה. הוא לא, לא, התאמן מספיק. תודה, השאלה, כמו נגיד ילד שנולד, יודע לדבר סינית? הוא יודע לדבר? לא, אבל אם הוא ילמד, הוא יכול לדבר סינית, צרפתית, הוא יכול לדבר 100 שפות. אם הוא ילמד לדבר שפות, דבר את כל השפות. אני לא הבנתי מה אמרת לי. אני מנסה להסביר לך רעיון. אני מבחינתי רואה את המשל והנמשל. מבחינתי זה מה שאני דיברתי איתו, זה הסוג של תמרור הזרה עבורך. סוג של לראות מבחוץ איך אתה נראה, בעיניי. מהביטים מסוימים, אתה תמיד יכול למצוא נפרד ולהגיד, לא נכון. תראה, רבי נחמן, פעם בא אליו התלמיד שלו, אמר לו, תגיד לי, מילא אתה מדבר איתנו. אנחנו מבינים, אבל מה אתה מדבר עם הכופרים? מה לך ולהם? אז הוא אמר לו, מה הקשר שלך אליי? אתה כמו נוצות של הבגד עושים לחפור ואת אף. הוא אמר לו, התלמיד של רבי נחמן, אמר לו, תראה, מילא אתה מלמד אותנו תורה? אני מבין, אנחנו אותו שייכים אותו ברנג'ה, אבל מה אתה מדבר עם האפיקור סימום? מה לך ולהם? מה הקשר ביניכם? אז הוא אמר לו, מה הקשר ביני לבינך? הוא אומר לו, אתה כמו נוצה של הבגד, עושים לך פור ואתה אף. כאילו, אל תחשוב שאתה כל כך קשור אליה יותר מהם. גם אתה לא קשור אליה יותר מדי. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר בדימוי, שאתה מבחינתך הבנת ככה, ולא כל אחד הבין ככה, יש כאלה שהבינו ככה, מתוך ה-1,000, יש אנשים שהבינו 2%. מתוך 1,000%, 2%, פרומיל, מתוך ה-100%. באמת? אבל אני בא לומר שתבין שזה אותו דבר גם לגביך. כי יש 100% ומתוכו גם אתה מבין 2%. רק תצליח מבחוץ לראות את, לראות את ההשתקפות של הדבר. אתה מבין מה אני אומר? הנה, אתה רואה? לא. זה בדיוק מה שאני מדבר. אני מדבר, אני מדבר, אני מדבר, אני מדבר. אתה לא תופס. מה אני עושה? אבל פה נשאר בשאלה למה. הוא, יש לו מחסום עכשיו, זה דבר... זה כמו לשאול למה השולחן הוא שולחן ולא פיל. כי הוא שולחן וזה פיל. שאלה מה עושים עם זה? אבל מה המנגנון שלו? למה זה ככה כי זה ככה כרגע? עכשיו הוא דופק את זה החוצה, הוא לא מקבל את זה. יש שתי אפשרות בפי מה שאני מסתכל כרגע. יש אפשרות שאני יכול לנסות להכיל וקשה לי כי לא יכול להכיל את הכל כבד לי. ויש דבר שלא רוצה בי ואז אני דוחק את זה. הדחיקה אומרת... אולי זה אותו דבר. אולי זה אותו דבר בעצם. אולי זה הפחד, יש הרבה תשובות, אבל צריך למצוא תשובה אחת כלשהי, צריך לתת תשובה, אולי זה הפחד להיחשף לרעיונות שיגרמו לך לאבד את מה שיש לך על עצמך. אתה מפחד לחשוב מחשבות מסוימות שיגרמו לך להרגיש נטרול של דברים טובים שאתה חושב על עצמך כרגע או שאתה נאחז בהם. לדוגמה, נגיד שאתה הולך ברחוב ואתה מרגיש משהו מסוים, מה זה שזה מחשבה שאומר לך, אתה שווה כי. ופתאום יש לך איזה ספר, בשביל להבין אותו אתה צריך לוותר על המחשבה שאומר לך, אתה שווה כי. עכשיו, אם אתה עוד פעם, אני אסביר לך. יש דברים מסוימים שכדי להבין אותם, אתה צריך לחשוב בצורה מסוימת. ולפעמים לחשוב בצורה מסוימת זה מאיים על הצורת חשיבה הקיימת שלך, ואז אתה יכול לאבד את הדברים הטובים שיש בצורת חשיבה שלך. אתה כרגע מרגיש רע. אוקיי. אתה מרגיש רע? לא, פנטסטי מרגיש. אוקיי, פנטסטי. רק טוב? גם טוב. גם רע. גם. אבל גם טוב. גם. יפה. זה טוב. גם טוב, גם רע, במינונים מסוימים. נכון. עכשיו, לפעמים, הסיבה שטוב לך כרגע, זה בגלל צורת חשיבה מסוימת. הסיבה שטוב לך כרגע, זה בגלל צורת חשיבה מסוימת. ויש ספר, משהו, בתוכך, שכדי להבין אותו, אתה צריך לחשוב בצורת חשיבה שהיא הפוכה מהצורת חשיבה שגורמת לך להרגיש טוב.
עוד פעם, אתה כרגע... ואז יקר קשה לקבל את זה, כי אני צריך להפיל את מה שטוב לי, מרגיש טוב לי. יש כרגע דברים שטוב לך בחיים. יפה, למה טוב לך? כי אתה חושב שהם טובים. נכון. מה טוב לך בחיים שאתה בריא, לדוגמה. עכשיו, האם טוב לך כי אתה בריא, או טוב לך כי אתה חושב שזה טוב להיות בריא? אני חושב שזה טוב להיות בריא. ולכן טוב לך שאתה בריא. יפה, זאת אומרת, טוב לך מהמחשבה שאומרת שזה טוב להיות בריא, מחשבה שאומרת שאתה בריא. עכשיו, יש תחומים מסוימים בתוכך, שכדי להבין אותם, אתה צריך לחשוב הפוך. יש דברים מסוימים בתוכך, שכדי להבין אותם, אתה צריך לחשוב שזה רע להיות בריא. כאילו, מי שמצליח לחשוב שזה רע להיות בריא, ימצא תשובה לשאלה, למה הוא חי. דוגמה, למה אתה לא מבין למה אתה חי? או למה העולם קיים? או למה אתה לא מבין? כי המוח שלך חושב בזווית מסוימת שיוצר לך דברים טובים מסוימים, אבל אתה צריך להקם אותה כדי לראות עוד דברים שאתה לא רואה. אבל למה אתה מפחד לחשוב? למה אתה לא מצליח להבין דברים מסוימים? כי אתה לא מצליח לראות זווית, והזווית הזאת היא תהרוס לך את הטוב. זה מעדיף להתקבע בטוב שלי ולא לראות. נכון. מה הפתרון אומר? שככל שפחות תפחד להרגיש רע, ככה אתה מגביל את הסיכוי שלך להרגיש יותר טוב. ככל שפחות תפחד להרגיש רע, או יותר מזה, שזה נכון מצד ההגדרה שלו, ככל שתהיה מוכן להרגיש יותר רע, ככל שיש יותר דברים רעים שתהיה מוכן להתמודד איתם, ככה אתה תרגיש יותר טוב. כי המוח שלך... זה לא רק מצד ההגדרה. אתה בטוח? אני מוכן לדעת. מה אני שאלתי? אם זה נכון מצד, לא שאלת. מה אני שאלתי? מתי איפה שאלת? עכשיו. מה שאלתי? שאלתי אם אתה בטוח. אמרתי... מה אני שאלתי? אם אני בטוח. אתה בטוח? אני אומר, אז מה אתה שואל? אתה בטוח? אתה בטוח? לא בטוח, וזה אני מוכן לדבר. לא, רגע, אז אל תגיד, זה לא נכון מצד ההגדרה. תגיד, אני חושב שאולי זה לא נכון מצד ההגדרה. אני חושב שאולי זה לא נכון מצד ההגדרה. נכון, נכון, נכון. זה נכון, שזה נכון, נכון, מצד ההגדרה. לא, אני לא... אתה צודק, מהבית מסוים, אתה צודק שזה לא נכון, מצד ההגדרה. נכון, כי אם אתה לא תרצה להרגיש רע, אם לא אכפת לך להרגיש רע, זה לא בכלל כמו שתרגיש טוב, כי אם אין טוב, לא? בסדר, בסדר. לא עושה כמו מה זה. בהנחה שטוב, זה ההפך של רע, אז אם לא תרגיש טוב, רע, תרגיש טוב, אולי לא תדע שאתה מרגיש טוב. זה סיפור אחר, לא משנה. הרעיון באופן כללי אומר שאם לא תפחד לחטוף מכות, יהיה אפשר לתרגל אותך יותר בדרך. זה כל הסיפור, אתה אומר כואב לי, כואב לי, אז לכן אתה לא מצליח להתכונן לקרב. זה כל הסיפור. עכשיו, מה, עכשיו איפה הקרב נמצא? פה נמצא הקרב, פה ופה, בלב, בלב ובמוח. הקרב האמיתי הוא מול התחושות הרעות שלך. מול התחושה שאתה אפס, שאתה זבל. שאתה חולה רע, לא יודע, אבל תוסיף עוד דברים. הדברים שאתה לא רוצה לחשוב על עצמך, זה הקרב. כל פעם שיש מחשבה, שאומרת לך אתה כזה, ואתה לא מוכן לחשוב אותה. או אתה הולך לאבד את כל מה שיש לך. לא יודע, מחשבות שאתה לא רוצה לחשוב אותה. זה הקרב. שם זה הלוחמה. אם אתה לא מוכן להיכנס למחשבות האלה פנימה, אז אתה נשאר על הספסל. אתה לא יכול לעלות ליגה. הכל. אם אתה אומר, אני רוצה לעלות ליגה, אתה חייב לראות מה אתה מפחד, איפה האויבים שלך, המחשבות שאתה לא רוצה לחשוב אותן. אבל נשאלת השאלה, אם זה בהכרח, אם אני מתנהל בצורה הזו שאתה מדבר על לתתה על הדברים האלה, אתה רוצה תעודת ביטוח, נכון? לא, אני אקשור אליי עכשיו. אתה שאלת, האם זה בהכרח? בהכרח זה ביטוח. אוקיי. בלי הכרח, אם אני מדבר על הדברים האלה, זה יביא לי... אתה שאלת את זה עכשיו באותו צורה, אתה עושה דבר בצורה אחרת. שהוא אמר, האם בהכרח כבר ידעת מה הוא רוצה לשאול? למה? כי הוא אמר, אם בהכרח, זאת אומרת, הוא מחפש ודאות. ודאות לגבי מה הוא יכול לחפש, לגבי התוצאה של הסיבה. האם בהכרח? בהכרח שזה נותן לך יותר אופציות. אופציות, אבל זה לא בהכרח ייתן לי סוג של שוני מסוים. מבחינתי זה בהכרח. מבחינתי זה בהכרח, אבל השאלה אם אתה יכול להשתכנע שזה בהכרח. זה כמו נגיד שאתה אומר למישהו, תקשיב, אם תעשה ככה יקרה ככה, הוא אומר לך בהכרח, עכשיו אתה מבין שזה בהכרח, הוא לא מבין. עכשיו הוא אין לו שכל, הוא לא מבין שככה זה עובד, הוא לא מבין את המנגנון את החוקים, אבל זה בהכרח, רק הוא לא מבין שזה בהכרח.
נגיד שאתה אומר למישהו, אם תכניס את היד לאש, תשרף, לילד קטן, אומר לך מה, בהכרח? מה, אי אפשר להכניס את היד ולא להישרף? אני רוצה לבדוק, אתה אומר לו, לא, אל תבדוק, זה לא בודקים, זה בהכרח. אומר לך, מי אמר? עכשיו, אז זה שהוא לא חושב שאם הוא הכניס את היד הוא יישרף בהכרח, זה לא בהכרח. לא, בהכרח אתה תישרף, אבל אתה אומר שזה בהכרח. מבחינתי זה בהכרח, כי ההגדרה של לא מפחד להתמודד עם הפחדים, זה עצמו גורם משחרר אותך מהם. יש לי שאלה לגבי. נו? אז... רגע, מה אתה הבנת? הבנתי, כדי להגיע לסוג שחרור מסוים, אני אגיד את זה בהכרות ברמה שאני שומעים, ולהגיע לשחרור מסוים, אני צריך לשנות ולשחרר תפיסות קיום שלי, תפיסות עולם שלי, מצבים שאני אוחז בהם, בתפיסה שלי, ובשבילי זה מהות קיומית שלי. התפיסות זה המחשבות שאתה מפחד לחשוב. יש מחשבות שאתה מפחד לחשוב על עצמך. זה מערכת, אני מערכת כל הכל, כל כולי בראשות. יש דברים שגורמים לך להרגיש רע. מה הן? מחשבות מסוימות. יש דברים מסוימים שמעוררים בך מחשבות מסוימות. לדוגמה, אם מישהו יריב איתך, תגרום לך להרגיש רע. למה? לא כי הוא רב איתך, אלא שהוא רב איתך, זה גרם לך לחשוב מחשבות מסוימות שאתה לא רוצה, לחשוב שאתה חושב אותן בגלל. אם אתה לא תהיה מסוגל לחשוב אותם, אתה לא צריך לסבול מהם, הם ירדפו אותך. אתה צריך לחסל אותם, להגיד, מה הבעיה? זאת המחשבה, אני חושב גם אותה. אבל היא קשה, זה לא קל לחשוב אותה. אתה צריך למצוא את הדרך שלא יהיה אפילו, שלא תהיה אפילו מחשבה אחת שאתה מפחד לחשוב אותה. בדרך כדי להבין למה אני צריך לחשוב את זה. את המחשבה הרעה הזאת, יש לזה סיבה שאני רוצה להבין את זה. יש סיבה ש? אתה אומר לי, לפגוש את החולשות שלי, את המחשבות שאני לא רוצה לחשוב את זה. נו? הם סך הכל, צד אחד שהשכל לא מנסה לגוע כמו את זה. אבל זה רק צד אחד, זאת אומרת, אתה אמרת שהשכל תפס זוויות, וכל פעם זווית אחת. אל תברח לזוויות. יש מחשבה שאתה לא רוצה לחשוב אותה, תחשוב שרק היא נכונה, ועדיין תחשוב אותה. אל תברח לי לזווית אחרת, לא, לא, לא. תחשוב שרק זה נכון, ותתמודד עם זה שרק הוא נכון. תראה את זה ב-100% ותתמודד עם זה. זאת אומרת ש... שרק את הכוונה. אל תברח, תגיד, כן, יש עוד זוויות. לא, אין זוויות. לא, אני... אתה לא תעשה על זה, תחשוב עליו, רק עליו, ושהוא ירום אותך. אין לדוגמה לאתר אותם. אבל אתה אומר, לדוגמה, אתה נגיד שהוא חושב על עצמו, שהוא אפס, נניח, והוא לא רוצה לחשוב את זה על עצמו. אז הוא ניסה להתחמק, להגיד, טוב, על הזווית שם לא אפס, נכון, אני יודע, אפס גם לא אפס. לא מספיק טוב. לא מספיק טוב. אתה נגיד שאתה מפחד במחשבה שאתה אפס, תחשוב עליה, רק עליה. לא משנה מה יקרה לך, גם אם אתה תתפוצץ. לא משנה, תחשוב רק עליה. אל תתפוס אותה, אל תגיד, אל תחליש אותה כי היא זווית של... לא, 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 אל תפחד ממנה בכלל. תגיע למצב שאתה מסוגל 100% להתמלא במחשבה שאתה מפחד לחשוב אותה. זה מה שנראה לי דומה, מה שקרה לי אספק. נגיד, אתה מפחד מחרדת נטישה. אתה מפחד שינטשו אותך, נגיד. נגיד, אתה חווה, אתה מפחד שמישהי תעזור אותך, אתה מפחד נטישה. אז תעצור, מה אתה מפחד שיקרה שינטשו אותך, אתה דמיין את הנטישה הכי גדולה שאתה יכול לחוות, ותחווה את זה. ממש, תחווה שנוטשים אותך, תחווה שאתה סובל, ואל תברח מזה, ואל תברח מזה, ואל תגיד, לא נכון, לא נטשו אותי, אני פה. לא, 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 תיכנס פנימה לתוך המחשבה הזו שאתה מפחד שאתה תשאול אותך. אתה אומר לפחות את הנטישה הזו, לפחות אותה. עד הסוף. עד הסוף. כמו שאתה פה, אני לא מסביר. לא בדיוק. כי כשאני מדבר איתך, אתה פורט את זה במחשבה. אני אומר לך, תפרוט את זה בחוויה. ממש, תחווה. אז בשביל לחוות אני צריך להיות נטוש. לא, אתה יכול לחוות בראש, אתה יכול לדמיין. תגיד לי, אתה יכול, אם אתה דמיין אש ששורפת אותך, אתה יכול לחוש את הכאב, אתה לא צריך ללכת לסלד לאש, בעיקרון. תדמיין, נגיד שמרביצים לך, אם תדמיין את זה טוב, אתה יכול ממש להרגיש את הכאבים. אבל אל תברח מזה. זה הרעיון. נגיד שאתה לא רוצה שירביצו לך, אז מה אפשר להפחיד אותך ולהרביצו לך? אתה אומר, אני עכשיו מחסל את זה. מה אני מפחד שירביצו לי? עכשיו אתה נכנס למדיטציה, לתפיסה, של מרביצים לי. אתה מתחיל לדמיין את זה שמרביצים לך, ואתה מרגיש, ואתה נכנס לזה חזק.
אתה יכול בשנייה ולהפסיק, אז להגיד לו, לא מרביצים, הנה אני פה. לא, לא, אתה נכנס פנימה, מרביצים, אם אתה מרגיש את הכאבים, אתה אומר, למה אני לא רוצה את זה, מה אכפת לי, תרביצו, תרביצו, עד שזה הורג אותך, וזהו, אז זה לא יכול להפחיד אותך יותר, בהנחה שעשית את התרגיל נכון. תגיד שאתה לא רוצה להגיע למצב שיגלו שאתה משהו, לא, זה לא קשור לטראומה, הטיפול בלמיש רק. בטראומה. זה לא טראומה, באופן כללי זה פותר לך. מה שאתה אומר מהמיזם האחרון זה לתת לשכל להכיר את הדבר מכל הצדדים שלו. זאת אומרת, לא לברוח רק מהצדדים, לא ללכת רק לדברים הטובים, אלא גם לדברים הרעים, כי הדבר עצמו מורכב גם מהטוב וגם מהרע, אבל אתה בורח רק לטוב, ומהרע אתה חושב שזה לא שייך, אבל... שניהם ביחד זה השלם, זאת אומרת... אתה בעצם בוחן את הרע, אתה בעצם בוחן את הרע אם הוא סובל... כשהוא קופץ לך, אז אתה כן מפחד ממנו. אני אומר, תיקח את הדברים שאתה מפחד מהם, קח אותם, ותדמיין אותם קורים. ואל תברח מהם. כי במוח, לפעמים גם כשקורה לך דבר רע, אתה מנסה לברוח ולהגיד, זה לא באמת קורה לי. כלומר, תעשה הפוך. מה אתה מפחד שיקרה לך? תגיד, זה באמת קורה לי. ותיכנס לחוויה הזאת, ממש תדמיין את זה קורה. לפי דעתי, מה שאני מבין אותך, מה שאתה עושה בעצם זה, אוקיי, בוא נראה לי ישרוד. או שאתה לוקח אותי, או שאני לוקח אותך. משהו כזה. כי אני עשיתי דברים כאלה, דברים עושים, זה כן עבד לי. מה יקרה לך בסוף? מה שיתפרק, מה שישאר. אם לא ישאר, לא ישאר. לא, אבל מה שאני בא להגיד שזה אמיתי, זה לא כאילו. לא, אני מכיר את זה במקום, עשיתי את הדברים האלה. אתה צריך לעשות את זה רק דמיון מודרך. של כל הדברים שאתה לא רוצה שיקרו, עכשיו תחשוב אותם קוראים. כמו שיש את האדמון מודרך שאומרים, מה אתה רוצה שיקרה, תדמיין? הפוך, מה אתה לא רוצה שיקרה? עכשיו תתחיל לדמיין את זה קורה. עד שתרגיש את זה, תחווה את זה, תחיל את זה, תבכה, תצעק, לא יודע מה, הכל, תשתגע, תפס, תחזור, זהו. ראית? לא קרה כלום. זהו. אבל עד שאתה תשתכנע שזה לא מפחיד אותך יותר. כי אם אתה אומר, לא קרה כלום, אבל רק שזה לא יקרה לי עוד פעם. אז לא באמת. חווית שלא מפחד. שבן אדם אומר, לא קרה כלום, שמבחינתו אומר אין בעיה שזה יקרה לנצח. תמיד את הכוונה? מה, אתה תמיד את ההבדל? זה לא להגיד, טוב, בסדר, דמיינתי שזה וזה וזה, ולא קרה כלום, בסדר, אבל תעשה טובה שתוודא שזה לא יקרה. שתביא את עצמך למצב, שתיכנס לחוויה כאילו זה קרה, וזה מלחיץ. ואל תרמה את עצמך, תגיד, לא, אבל אני במזגן. לא, אין מזגן, אתה מבחינתך, אתה מתנתק מהחושים, מתנתק מהמציאות, עובר למציאות אחרת, שקורה בדברים שאתה הכי לא רוצה שיקרו, נכנס לזה, ומוצא את הדרך להתמודד עם זה, עד כדי כך שאם מישהו יאיים עליך שזה יקרה, אתה אומר, אני לא מפחד שזה יקרה. זה כבר קרה פעם. כן, אבל לא שזה יקרה כי שיקרה כן לברירה, כי כבר היית בזה פעם, על מלא, לא בדומה. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אי פעם, תהיה בו, תבין מה קורה שם, ועכשיו אי אפשר יותר לאיים עליך, כי היית שם כבר פעם. אבל מאחרי התאריך הזה, אם אני מסתכל, אני לא יוכל להיכנס לתאריך הזה, כי אם אני מבין את מה שאתה מדבר, אני אמור לעשות לראות את החוויה הזאת, אם לא חוויתי אותה בעברים שלי, אני לא יכולה לעלות אותה. לא, אבל אם לא היית יכול לפחד ממנה. איך? לא היית אבל מפחד ממנה. לא, לא משנה, כנראה שלא סגרתי אותה עד הסוף, ואז היא פעם קצת... תראה, יש משהו להגיד שאתה לא רוצה שיקרה. תן לך דוגמה. לא מבנתי. יש משהו שאתה לא רוצה שיקרה? אתה מפחד להישרף באש? ברור. לא, לא ברור. ברור, מה? לך ברור. יש אחד שרף את עצמו, כוונה תחילה. נכון. אתה מפחד להישרף באש, נגיד שכן. עכשיו, אתה נשרפת פעם באש? הייתי מועמד לזה. נשרפת באש? הייתי מועמד. אתה שאלת, נשרפת באש? לא, לא 100%, אבל הייתי 50%. 50% קביעות? נשרף לי הבית. אתה נשרפת באש. אתה האש שתגדגה אותך. היית הרמנגל. יפה, לא, עכשיו. אתה מפחד להישרף באש? לא. יפה, אתה צריך לשבת עם עצמך, ולדמיין את עצמך נשרף באש, ולהרגיש שאתה לעבוד. וזה נופל, מתמסמס? איזה מתמסמס? נשרף, לא מתמסמס, איזה מתמסמס? אה, למחוש את המסמוס של האכילה שלהם שאוכלת אותי. זה הרבה יותר קשה מהאכילה שאוכלת אותו. זה הרבה יותר כואב מהאכילה שאוכלת אותו.
עכשיו, הסבר הוא אומר, אבל זה אף פעם לא נשרף טיבש, איך אני אדמיין? אבל אתה מדמיין את מה שאתה מפחד, כי אתה לא יכול לפחד מה שאתה לא יכול לדמיין. באותה עצמה. מה שאתה מפחד שיקרה לך, תדמיין שקורה לך. עד רף מסוים. עד הסוף. עד הסוף רף מסוים בינם שלי. לא... עד שתשתכנע שאתה לא מפחד מזה יותר. עד שאם תראה אש, תוכל לבחור, אני רוצה להיכנס או לא. זה הרעיון. שמבחינתך כל הרע יהפוך להיות טוב, ואז אתה יכול לבחור האם אני רוצה להיכנס לאש או לא רוצה להיכנס לאש. נכון? כי עד שלא תגיע למצב שמבחינתך אתה לא מפחד מהדבר הכי רע, אתה לא באמת בוחר מה לעשות, אתה מפחד לא להיכרות. אתה עכשיו רואה אש, אתה יכול לבחור להיכנס פנימה? אתה לא יכול, אתה לא רוצה. אתה יכול לרצות להיכנס פנימה? אתה לא יכול, אז אין לך בחירה, אתה חייב לא להיכנס פנימה. אז אתה לא בוחר מה לעשות. אבל אם אתה תעשה את הדמיון המודרך הזה, שאתה ממש נשרף באש, ותצליח להרגיש עם זה טוב, אז עכשיו פעם הבאה שתראה אש, אתה יכול להגיד, בא לי להיכנס נכנס, לא בא לי להיכנס לא נכנס. אתה כבר מסוג בחירה שאחריך בעיה. בדיוק. אתה מבחינתך חווית את הכל. לא, לא, זה כבר בחירה שלי. וזה בחירה חופשית. זה לא בחירה מיש מעין. אה? זה לא בחירה שישנה קיימת, ואז אני בוחר בין שחור לבן. בבחירה שאני מייצר אחריך הרעיה. משהו כזה. מוגלס בבחירה. טוב, דבר כן, דבר. לא יודע, אני חושב שזה קשור לזה בעניין. זה היה לספה ככה שחוויתי איזו חוויה, שהיה לי... הרגשתי שמשהו הסתכל על משהו ולא היה מישהו. לא היה... אני לא הייתי שם. היה משהו הסתכל על משהו, זה מה שחוויתי. אתה זוכר מה קרה לפני שחווית את זה? כן. יפה, נעשה את זה עוד פעם. אני לא זוכר כל כך. תנסה לי את הסרטון. אתה זוכר מה קרה לפני ש... קרה מה שקרה לפני ש... לא, ראיתי סרטון. טוב, תראו אותו עוד פעם, תנסה להתעמק בו, עד שתחווה את זה עוד פעם, מה? מה קרה שם? מה היה שם? לא יודע מה חווית. אמרתי שמשהו מסתכל על משהו. אבל אתה ברחת משם. ברחתי, כי הרגשתי... פתאום נתחלתי להרגיש אפסיות כזאת, הרגשתי... כאילו הרגשתי כאילו אני... כמו ה... כמו הכוס פלסטיק הזאת. ברחת משם? לא, הרגשתי שאני כמו... אתה ברחת במחשבה הזאת? לא, זה עשה לי רע. הרגשתי שזה רע. עשה לי רע. יפה, אז תחשוב את זה עוד. לא, אז כאילו, מה היה שם? מה... לא, אני לא רוצה שאתה תבין את זה לבד. אוקיי. לא רוצה לדחוף כלל. אני לא רוצה... זה רק שמעבין לבד, תבדוק. מה חווית? אם היית מביא יותר בשר, מה חשבת, היינו נתחיל, ואתה מדבר על משהו כאלה. לא, לא, זה קרה לי פתאום, זה פתאום קרה לי. לא, לא כאילו, לא מתוכנן. טוב, הבנו את הנושא הזה? מה אתה הבנת אתה? אני הבנתי. שהסגל רואה רק חלקים מהתמונה, לא רואה את כל התמונה. יש דברים שלא נעימים לו, אז הוא לא זה לא שייך לתמונה. וכיוון שהתמונה מכילה גם את הדברים הלא טובים, השלם, את כל הדברים. אז ברגע שאתה מתחיל להכיר את ה... ככה אני אמין שגם השכל משתדרג באיזשהו שלב, אתה פוגש משהו, ויש לך את ההיפוך שהוא בתוך הראש, אתה מפר אותו, אז איזשהו ארגז כלים שאתה הולך איתו לכל מקומות, אז אתה... זה כאילו משהו לי... ואז אתה יכול לראות את מה שיש מחוץ לתמונה. בוא נניח שיש תמונה ויש לה חלקים. ואתה רוצה לראות את התמונה המלאה. עכשיו יש לראות חלקים מהתמונה ויש לראות את כל התמונה. עכשיו, אם לא יהיה לך את האומץ לראות את כל אחד ואחד מהחלקים מהתמונה, אתה יכול לראות הרבה חלקים מהתמונה, אבל אף פעם לא ראית את התמונה המלאה. אף פעם אתה לא באמת יודע מה התמונה המלאה. אבל את הדרך היחידה לראות את התמונה המלאה, ויש כבר את כל החלקים שלה. זאת אומרת, מספיק שיש זווית מחשבה אחת שאתה לא רוצה לחשוב אותה, אתה אף פעם לא יכול לראות אותה, אתה אף פעם לא יכול להבין מה באמת קורה פה. אתה יכול להבין מלא תיאוריות. אתה גם יכול לזכור שאתה רואה, עומד מול דבר איום ונורא כביכול. אז הדבר האיום ונורא הזה הוא אחד מהבסיסים או העמודים שמחזיקים את הדבר הטוב מאוד שעומד מהצד השני. מי אמר שזה טוב מאוד מהצד השני? לא, אני אומר, אם יש לי דבר שהוא שלם, אבל אתה לא רואה רק את ההפך שלנו, רואה רק את ה... אתה אומר כן, אבל אני לא רוצה לראות אותו. אבל השכל שלי רואה רק דבר חלקי. אני דיברתי על דבר אחר, אני דיברתי
שכדי להבין משהו אחד באמת, אתה צריך לראות את המכלול. לא לברוח מה הדברים הרעים, להקיד גם את הדברים הרעים. כדי להבין משהו אחד באמת, בשלמות, זאת אומרת, כדי להיות שלם עם עצמך, וואלה, באמת הבנתי את זה וזהו, בשביל אתה צריך פעם אחת לראות את המכלול. עד שאתה לא תהיה משוכנע שראית את המכלול, אתה אומר, אולי פספסתי משהו. תמיד ינקר לך ספק, אולי לא. השאלה היא, השאלה צריך לעבור דבר דבר, או שקורה לך בתהליך הזה, שאתה מדבר עליו, קורה לך שמשהו משתנה לך משהו? לא, זה קורה רק בסוף. רק בסוף זה קורה. מה זאת אומרת רק בסוף? כאילו, צריך לעבור דבר, דבר, דבר. כל מחשבה, עכשיו, מה מונע ממך לראות את התמונה המלאה? בסכר עצמו, לא? הדברים שאתה לא רוצה לראות בתמונה. אתה רואה פה תמונה? אתה רואה פה תמונה? אני לא רוצה באופן. אתה רואה פה תמונה? רגע, אתה רואה פה תמונה, עכשיו תקשיב. תגיד שאתה רוצה לעכשיו, מה זה תמונה? החיים שלך זה חלק מתמונה, החיים שלך. מה שקרה, קורה, יקרה לך, הם חלק מתמונה. באמת, יש תמונה אקלית שלנו. עכשיו, כדי להבין מה באמת קורה לך, אתה חייב פעם אחת לראות את התמונה במלואה, אז מזה להבין מה תפקידך. אתה נכנס למקום עבודה, ואתה אומרים לך תפעל. ואתה אומר, למה אני עושה את זה? לא יודע. למה? לא יודע. עד שלא תבין מה החברה הזאת עושה, מה מייצרים פה, ואיך זה קשור אליי, אתה לא תבין מה אתה עושה. אומרים לך, תעשה ככה. למה? אתה לא מבין, אתה לא מבין, מה אני עושה בכלל? מה מייצרים פה? אף אחד לא יודע מה מייצרים פה, למה? כי אף אחד לא ראה את התמונה המלאה מבחוץ, את כל המנגנון. אף אחד לא מבין מה קורה פה. עכשיו יש כאלה שאומרים שזה דמיון. אפשר לראות את כל המנגנון? כן. עכשיו שאלה, אז מי רואה? אם אתה רואה, אתה מראות את... תכיר את הסיפור. למה? יש פה עכשיו שאלה, איך אתה יכול לראות המנגנון מבחוץ? כי אם אתה רואה אותו, אז אתה לא בתוכו, אז לא ראית את כולו. יש פה שאלה. אולי אתה נהיה. אז אם אתה נהיה, איך ראית אותו? לא ראית אותו כתרו. זה שאלה אחרת. יש באתר נקרא פרדוקס התמונה המלאה. יש כזה מאמר. למה אי אפשר ולמה בכל זאת כן אפשר? פרדוקס הקטלי, זה לא פרדוקס. זה סתם, זה הנבוש של הפרדוקס. כי אם אתה אומר בוא נראה את התמונה המלאה, אבל אם אני מחוץ לתמונה המלאה כדי לראות אותה, אז היא לא מלאה. כי אני מחוץ עליה, יש מקיף יותר גדול, אז אם אני יוצא מן הדבר... יש את הפרדוקס הזה, אני חושב שגם עם הקבוצה, הקבוצה פרטית... הקבוצה הכללית, הקבוצה הגדלה ביותר, בתוך איזה קבוצה היא שייכת. אז היא קבוצה שמכילה את כל הקבוצות, אז היא לא מכילה את עצמה, היא מכילה את עצמה. אבל באיזשהו מקום, אני ממש כאן בעבר הצכן, למרות שהוא רואה רק דבר אחד, חלקי, אז לפני מה שהבנתי, הוא חייב לראות גם את כל התמונה. בסוף הוא יראה את כל התמונה. גם עכשיו הוא רואה את כל התמונה. הוא רואה היבטים של התמונה. לא, עכשיו אתה רואה את כל התמונה? תסתכל על התמונה. אתה רואה את התמונה? עכשיו תסתכל על העלה בתמונה. אתה רואה את התמונה או את העלה? אני מאבד את התמונה שאני רואה. עכשיו, שאתה רואה את התמונה, מה אתה רואה? כשאתה רואה את התמונה, מה אתה רואה? אתה לא רואה שום פרט שלה בעצם. נכון. אתה רואה את הפרט, אתה רואה את התמונה. לא משנה, אני אחזור על התמונה. מה שאתה רואה שאיזשהו שלב? שאני רואה את התוקף, תופס את הכל בבת אחת? כן. זה מה שכתוב, בשכל הנקנה, שאתה מבין את כל הידיעות בבת אחת. אבל יש לי משהו שעכשיו... כל מה שאפשר לדעת, אתה יודע בבת אחת. את כל מה שאפשר לדעת, אתה יודע בבת אחת. בידיעה אחת אתה יודע את כל הידיעות. זה נקרא שכל הנקנה. מה זאת אומרת, שנראה לך נפסק הצמצום, ואז אתה תופס את הכל? כן. זה נקרא שהוא מתמקד... זה על ידי שמוציא את שכלו מכוח אל הכל. מה זה אומר, תפסק? רבי נחמן אמר, ואז מתגלים לך כל השכליות, נפתחו השמיים, אתה מתחיל... מה זה, משהו משתחרר ואז הצמצום כאילו? משהו, קורה. אבל אני מסביר עוד פעם, מה שמרחיק אותך לראות את התמונה המלאה, זה בגלל שיש חלקים בתמונה שאתה לא רוצה לראות אותם, שזה המחשבות שאתה לא רוצה לחשוב אותם. ולמה אני... המחשבה שאומרת, אני לא רוצה שיסרפו אותי, זה גם מחשבה, פחד זה מחשבה. אני לא רוצה להישרף, זה מחשבה. הפחד להיות שרוף. אני פלוס שרוף לא רוצה את המחשבה הזאת. לא רוצה את המחשבה שאני שרוף. האם אתה לא תהיה מוכן לחשוב את המחשבה הזאת, אתה לעולם לא תראה את התמונה המלאה, ואז לעולם לא תבין מה באמת קורה לך בבוקר. זאת אומרת, אתה מתחיל הפוך, אתה אומר שאם בשביל לראות את התמונה המלאה, אתה חייב לעבור דרך להרגיש שרוף. נכון. אז אתה פונה להרגיש שרוף ב...
מהיבט אחר, לא מהרצון לראות את התמונה המלאה, לא מהפחד לקיצור. לא משנה למה אתה פונה לזה, אבל בסוף אתה צריך גם להצליח להכיל בשלמות את אני שרוף, אני נשרף. להכיל את זה בשלמות. להכיל, לחוות, להרגיש על 100% שאתה נשרף. אין 100%, 100% אתה לא מרגיש כלום, אבל על 100%. לא, אבל יש לי שאלה לגבי זה. אני חשבתי על הדברים האלה. כי בלי זה אתה אף פעם לא תוכל ב-100% להרגיש את כל התרגיל של בבת אחת. אבל אתה משחרר כאילו את הצורך להגדיר, כאילו שאתה מגדיר את ה... אני אף פעם לא להסתכל על התמונה, על העלה, ואני מגדיר איזשהו משהו כזה, אני מאבד את כל השאר. אז אתה אומר כאילו, ברגע שאתה מכיר את הכל, אתה משתחרר מהצורך להגדיר, לתפוס משהו. אתה לא פוחד. למה? אתה מגדיר את הכל בבת אחת. אתה מצליח לחשוב את כל ההגדרות בבת אחת. מה אתה רצית להגיד? רציתי להגיד לגבי ה... עכשיו אמרת כאילו על ה... בראש, כי נתת לי תשובה לגבי, כן, כי מה שאתה אומר לי עכשיו, אני אומר לעצמי, אוקיי, הוא אומר לי איזה משהו שהוא נובע מתוך איזה שכל מסוים. עכשיו אני אומר, למה זה לא כך נכון? למה אני צריך לעלות את עצמי על המנגל? למה אני לא יכול... אתה לא צריך. לא, לא במובן הזה שצריך. זה מה שאני שאלתי. רגע, אני לא במובן הזה שצריך. כי זה שכל... יש בך את הרצונל של הדבר. אוקיי, אבל יש גם בסדר לאחור של זה. בכך. אני הסברתי לך פעם, לא לכל דבר יש הפך, יש דברים שהם נכונים מצד השכל, אין להם הפך. אוקיי, לא תזלילים, למה ההפך? יש דברים שהם נכונים מצד השכל, לדוגמה, אם לא תהיה מוכן להרגיש שאתה נשרף, לא תהיה מסוגל לחוש את כל הרגשות כולם בבת אחת. זה משפט שהוא נכון מצד הדבר שלו, אין לו הפך. בשכל אין למשפט הזה הפך. אוקיי, באתי לא, קיבלתי תשובה גם כן. יש משפטי, לא כל דבר יש לו איפה. אתה רוצה להרגיש את כל הרגשות בבת אחת, תגיד, אומר, אני רוצה להרגיש רגש שלם. לא דבר, זה כנגיד כל הרגשות בבת אחת. כל הרגשות בבת אחת, כולל בתוכו גם את כל הרגשות הרעים. מספיק שיש לך דבר שאתה לא מוכן להרגיש, אתה לא יכול להרגיש הכל בבת אחת. כמו שאני. עכשיו זה נכון, מצד ההגדרה שלו זה נכון. אין פה איפה. עכשיו, איך זה מתקשר למה שהתחלנו? כשאני שואל בן אדם שאלה, מה הבנת? והוא עונה לי תשובה, ואתה לא רואה איפה אתה כזה, אז אתה לא בשלמות. אז מה אתה רוצה להגיד? שמה שהוא ענה תשובה נהיה תצרף את זה שזה שני? עכשיו, אני דיברתי איתך שעתיים. אוקיי. הוא שמע. אני אשאל אותו, מה הבנת? נגיד שהוא ייתן לי תשובה. עכשיו, השאלה היא עד כמה אתה מרגיש שאתה הבנת אותי כמו שהוא הבין אותי. איך אני יודע איך הוא מבין אותך? אתה, יש לך חוויה, איך אתה חושב שהוא הבין אותי, נכון? עכשיו השאלה היא אם אתה מצליח לחוות שגם אתה הבנת אותי כמו שאתה חושב שהוא הבין אותי. יפה אמרת, בדיוק. יפה אמרת, הבנת נכון. שמה? בחוויה שלך הוא מבין פחות ממך. בחוויה שלך אני מבין יותר ממך את מה שאמרתי. אני אמרתי משהו, נכון? אני הבנתי אותו יותר ממך, אתה הבנת יותר ממנו, נניח. כן, נגיד, עכשיו, אתה באמצע. עכשיו, אתה צריך להיות מסוגל להרגיש שאתה הבנת אותי כמו שהוא הבין אותי וכמו שאני הבנתי את עצמי. עכשיו, בוא נתחיל מזה שאתה הבנת אותי כמו שהוא הבין אותי. אתה הבנת מה אמרתי? כן, אני לא. מה אתה הבנת? מה שאני הייתי, בקשר לחוויה, שאני צריך לחוות אותו. כאילו שהוא לוקח בחסר בתפיסה שלו. בעיניך. בעיניי, מה הוא אומר? אתה לא מרוכז. אתה לא מרוכז. אני אתרש לך. אתה מרגיש שהוא הבין, אתה מפרש שהוא הבין. תקשיב, אני דיברתי עכשיו. כמה אחוז אתה חושב שהוא הבין? 10. יפה. כמה אחוז אתה חושב שזה הבנת? 50. בעיה חמורה. מה? בעיה חמורה. אתה צריך עכשיו בחוויה שלך לחוות, אני הבנתי 10%. לא, הוא צריך לחוות 100 שלך, ולקחת את ה-10 שלו בנזר. לא, נכון, בוא... לא, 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 אתה צריך גם לחוות שהבנת 50. אם אני הבנתי אותך... גם לחוות שהבנת 10, גם לחוות שהבנת 100. בוא נתחיל מה-10. אבל כמה חסר כמה?
אני בא להגיד שמספיק... אתה לוקח לי 100, אם אני אקבל אותה רק 50, ויבין אותו 10, אני לוקח בחסר, אין לי שתמות, אבל אני צריך... אתה צריך הכל בו זמנית. אתה צריך הכל... בו זמנית. בו זמנית, אתה גם צריך להרגיש שהבנת אותי 50%, גם להרגיש שהבנת אותי 100%, גם להרגיש שהבנת אותי 10%. עכשיו, מה קרה פה, כשאנחנו חוזרים להתחלה, מה קרה פה? שבא בן אדם, והייתה סיטואציה, אני בבן אדם, ולך הייתה חוויה של נפרדות ממנו. אתה חווית נפרדות ממנו, אתה חווית אני יותר, הוא פחות. זה הפשע. זה בדיוק הפשע, זה מהות הפשע. אתה אמרת, הוא פחות, לא טוב. אתה צריך איכשהו לגרום לעצמך לראות את הדברים מזווית שבה אין הבדל בין כמה אתה הבנת אותי לכמה הוא הבין אותי. מה אמרת? לא הבנתי, הייתי פשוט צריך לשאול למה אני חושב שאני עובד יותר ממנו. ראית נפרדות. זה ישר חותך לי. אתה חווית חוויה שלא הזדהית איתה. לא שלא השלחת אותה על עצמך. מה אתה מייצר? למה? גם בגלל שלא רצית לחשוב על עצמך את הדבר הזה. מה שדיברנו פה יש מחשבות שלא רוצה לחשוב על זה, אתה לא רוצה לחשוב על זה חמה, אני הבאתי רק 10%. אין מצב, בוא נקטלט את זה ב-50. אולי אתה הבנת 2% בכלל, אתה רק נראה לך שאתה ב-50, אבל 2% הבנת. ואחרי זה מה שאתה צריך להבין. הרעיון פשוט, היה אירוע, חווית משהו על מישהו, ולא הצלחת להזדהות עם החוויה. ראית פושע ואמרת אני לא כמוהו. ראית צדיק ואמרת אני לא כמו, פישלת. ראית אבן, אמרת אני לא כמו. ראית פרפר, אמרת אני לא כמו. ראית מטוס שטס מהר, אני לא מהיר כמו. תמצא למה אתה מהיר כמו, שתחווה שאתה מטוס. ראית, אתה טס במטוס, אני מהיר. הנמלה לא מהירה כמוני. איפה אתה איתי כמו הנמלה? הבנתי יותר טוב. מספיק שיש חוויה אחת שאתה לא חווה אותה על עצמך, אתה בצמצום. זה כמו כאילו להגיד שאני מניח העלה זה לא שאתה, לא תמונה. זאת אומרת, לא נפרדות, אבל כאילו העלה...